הפודיום, איתי סיגל שי, חשיפת עסקים מיוחדים, בכל יום רביעי בשעה 12 בצהריים, ברדיו החיים הטובים. צהריים טובים, אנחנו בפודיום, ואיתי נמצאת קרן היום, שתראיין אותי היום על מי אני, מה אני עושה. צהריים טובים, קרן. צהריים טובים, יקירתי. אז בואי תספרי לנו, מי זאת סיגל שי? אני אימא לשלושה ילדים, בעלת עסק שנקרא שיווקית. אני תושבת עוד השרון, וחד הורית. יש לי ילד עוד מעט, עוד חודש בן 23. סטודנט, כן. סטודנט בטכניון חיפה, פיזיקאי. ויש לי ילד עוד מעט בן 19, שתלמיד כיתה י' ב' שמתגייס בקיץ לצבא. וילדה צעירונת שמשאירה אותי צעירה יום-יום, בת 8.5, תלמידת כיתה ג' בבית ספר יסודי. אני עצמאית, עוסקת בשיווק במיקור חוץ לעסקים קטנים ובינוניים, ונהנית קודם כל מהאימהות. איך הגעת לזה, לעסוק במה שאת עוסקת? אני אתחיל בזה שאני אספר לך בעצם איך בכלל, האמת איך הגעתי לזה מתוך הקהל. למה הכוונה? כל חיי בעצם, אני יכולה להגדיר את זה היום, שאני סוג של יועצת. אם זה במקום האישי, ואם זה במקום הזוגי, ואם זה במקום החברי, משפחתי, בכל תחום תמיד פונים אליי לשאלה. ואז התחלתי להרגיש שבעצם הפנייה אליי באה מתוך זה שרוצים לשמוע את האמת, שאני לא מצנזרת. וחוכמת החיים שלי והידע שלי מתחבר לתוצאה שהם רוצים להגיע. את יכולה לספר לנו אם הייתה איזושהי נקודה מסוימת, איזשהו רגע מכונן כזה שנפל לך הסימון או התובנה הזאת שזה מה שאת רוצה לעשות בחיים, זה הייעוד שלך? התובנה הבסיסית הייתה כשהרמתי מחלקת שירות לקוחות בעסק גדול, שעד אותו זמן היה לו רק מכונים בחוץ, סוכנים, מכונים בחוץ, ואז התחלנו לעשות תהליך, נחשפתי אליהם, זה קשור למשפחה, אז נחשפתי אליהם אחרי הלידה של הבת שלי, ופשוט הקמנו את כל המערך של רפרנטיות ואיך נותנים להם את הבק אופיס, ואז הבנתי שבעצם אני מאוד נהנית מזה וטוב לי, ולקחתי, הסתכלתי על המקום של חברים עם עסקים עצמאיים, איזה תבונות ואיזה דברים עשיתי איתם, והתגובות של אני רוצה עוד, אני רוצה עוד, הביא אותי להבין שבעצם אני נותנת את הפתרונות השיווקיים הנכונים, ואני יכולה להמשיך בזה. יש לך איזושהי דוגמה ספציפית על עסק מסוים, בעל עסק שהיה באיזשהו צומת, או עסק שלא צלח, ובעצם בת ואושת את העסק? כן, יש הרבה עסקים שבאתי ואושעתי, הרגשתי, אבל יש עסק ספציפי של שאת באה ממש משיחה בחברית של מה אני צריך, אני רוצה לעשות את זה, אני רוצה לעשות את זה, ואז אמרתי שיש צורך בחידוש. זאת אומרת, גם אחרי שנתיים שאנחנו יושבים ומכירים את העסק, צריך לרענן אותו שיווקית כלפי חוץ, ובאמת הוא הלך ועשה מיתוג מחדש, והלך ועשה אירוע קונספט חדש וגדול, וחיבר אותו למשהו שהמלצתי, וראיתי איך השינוי בעסק עצמו מבחינת אם היו עד עכשיו 100 לקוחות של אותו תחום, פתאום זה הכפיל את עצמו ל-150 לקוחות. מה נתן לך בעצם את האומץ והתעוזה או הדחיפה הזאת ללכת על זה?
תראי, אני אחזור קצת להיסטוריה של מה עשיתי מאז שירותי הצבאי, ואז אני, אז זה קצת התחבר למה אני עושה היום, ואיך היה לי את התוזה. קודם כל, המקום הזה, אני התחלתי מתוך המקום של, השתחררתי מהצבא, והיה לי חלום שיהיה לי חנות. ואבא שלי החליט שצריך להגשים את החנות, את החלום הזה, כי זה לא משהו שטוב לחלום אותו. לחלום על חנות, זה משהו כאילו בקטן. קטן מדי בשבילו. כן, קטן מדי בשבילו. טוב, מתחילים ממשהו קטן, מצעד קטן. אבל הוא היה, זה היה מאוד חכם בדיעבד, והייתה חנות פעילה בגבעתיים של סבונים, ופשוט ללא זיכיון, אני מדברת לך על הזמנים שבודי שופ ובועות היו מותג וזוכרת ומכירה. משלמת הון עתק על זיכיון שלהם. חנות קטנה ומטריפה, ברחוב קצנלסון בגבעתיים, שלקחנו להמשיך את החנות הזאת, כי הם רצו לסגור, למסור את החנות הלאה, ופשוט אילצתי, שני ספקים מאוד גדולים, כמו בועות ובודי שופ, למכור תחת אותה קורת גג. איך הצלחת לעשות את זה? ממש בתמימות, זאת אומרת, אתם לא תכתיבו לי איזה מוצר יהיה פה, אתם צריכים לתת שירות ללקוח. וזה יצר תהליך מאוד מאוד יפה, שהלקוח יכל להיכנס ולבחור מה שהוא רוצה, ולשלב בין שני החברות. אז זאת אומרת שזה תמיד היה. אני אתן לך עוד משהו שעשיתי. אני נחשפתי על ידי בני הגדול לחברה מאוד גדולה שהקימה מרכזים ללימוד מחשב בצורה חווייתית. שהשולחן, קודם כל הוויזואליות של המקום הייתה מאוד מאוד מפתה. זה נראה כמו כוורת דבורים, עם אורגנים ומקלדות, והכל בצורה מאוד מאוד מיוחדת, שאת מלמדת בעצם את הילד יצירה, ולפי זה הוא לומד איך להשתמש במחשב, ותזכרי טוב שלא היה לכל ילד מחשב בבית. נכון. בחדר, בלפטופ. היום יש כבר 3 בבית. כן. החלטתי שאני רוצה להביא את זה, גרתי בפתח תקווה, והחלטתי שאני רוצה להביא את זה לילדי פתח תקווה. וכל התהליך של למצוא משקיע, להכניס את זה לתוך בית ספר יסודי, עסק פרטי לבית ספר יסודי, לא היה ולא נשמע דבר כזה. וזה היה תהליך של שנה, של בנייה של כל התהליך הזה. שזה דרך אגב הנקודה שאנשים מוותרים. כן. שמבינים מה זה מצריך, איזה משאבים. אז היה צריך, כן, המשאבים היו גם כלכליים וגם החשיפה בעיר של הנה מגיעים וכל הצורה השיווקית שאיך איך מציגים לעיר שמשהו חדש מגיע. הקונספט של לחבר בין תלמידי בית הספר שאני משתמשת להם בממד בצורה קבועה, אז הם בנו אתרים, הם עשו, למדו לבנות אתר, הם היו נכנסים במערכת השעות שלהם. פעם בשבוע כל שכבה הייתה נכנסת לחדר המחשבים. ואנחנו מדברות סדר גודל לפני 20 שנה? לא. אנחנו מדברות על לפני 15 שנה. 15 שנה, כן, נשמע הגיוני יותר. כן. כן. וגם פה הם נתנו מערכי שיעור וקלסרים והכל היה מוכן, ולא הסכמתי. פשוט התאמתי את זה לתוך המקום של מה קורה היום, מה מתאים עכשיו, וזה היה פשוט מדהים. ואם שואלים למה זה לא קיים היום אצלי, בכל אופן, אני לא אוהבת לעבוד ברוטינה, אני חייבת השינוי, סיימנו פרויקט, ונאלצתי עקב הלידה של הבת שלי, לא יכולתי למסור את זה הלאה. זאת אומרת, לא היה מישהו שינהל את זה כמוני, היו רק מדריכים והכל. וזה בעצם מביא אותי, כשאני באה לנטוורקינג, נחשפתי פעם ראשונה לנטוורקינג לפני 2.5 בערך, ואני צריכה להציג את עצמי, ואז אני קוראת ואני אומרת, בעצם כל הזמן עסקתי בזה, כל הזמן עשיתי את זה, רק זה. הסתכלתי פר פרויקט, במקום להסתכל על התמונה הכללית. ואז הבנתי שאני רוצה לעסוק רק בזה. מה הפרויקט הבא? הפרויקט הבא הוא, קודם כל יש כמה דברים. אחד זה סדנאות שבניתי ואני עושה ללקוחות. מי הלקוחות, הסדנאות האלה? שוב, נחשפתי לזה על ידי היכרות עם עסקים קטנים, שראיתי שיש אנשים שמאוד אוהבים את הליווי, את הרופא הפרטי, את הליווי האישי,
ובעצם אני צריכה לאלה שאוהבים את הסיור מוחות, את הלהכיר עוד, את הלשמוע את השני וללמוד מהשני, לעשות את זה כקבוצה של עד 20 איש, ולתת את כל הכלים שאני נותנת באופן פרטי לקבוצה. אז זה קודם כל הביא אותי למקום של לרשום ולהתחיל לבנות. איך את בעצם מגיעה אליהם או שהם מגיעים אלייך? יש את אלה שמגיעים אליי וחיכו לזה, שכבר יהיה משהו לא בליווי פרטי אלא קבוצתי. ויש את החשיפה השיווקית, אם זה פרסום ממומן בפייסבוק, הדף העסקי שלי שאני חושפת ומספרת מה אני עושה. וכאן, ברדיו, אני גם מספרת מה אני עושה. אינטרנט, הרצאות, כנסים. חשיפה. איך זה שונה נניח הסדנה מהליווי האישי של בעלי עסקים? בסדנה אנחנו בעצם לוקחים את הנקודה של חזון ומתחילים ממנה, ונותנים להם לבצע את הדברים אונליין. זאת אומרת, כבר במפגש הראשון יוצאים עם תובנות ותוצאות. זאת אומרת, אם את מגיעה למקום של יש לי חלום, בשביל להגשים את החלום הזה אני פורטת לך אותו, וזה חלק מאופיי של תכלס, מה עכשיו? איך אנחנו יכולות להגשים את החלום הזה? לא רק שהוא יישאר בגדר. להוריד את זה לקרקע, מה שנקרא, ולא להישאר ברמת התיאוריה. ממש, ממש להוריד לקרקע. ואנחנו לוקחים, מזקקים את זה. זאת אומרת, אם בתוך החלום הזה, אם נזקק אותו, יש חמישה דרכים לעשות את זה, אז אנחנו בעצם נבחר דרך אחת שאני מנחה אותך איך לבחור אותה, על ידי איזה פרמטרים אנחנו בוחרים אותה, ואת הדרך הזאת אנחנו מיישמים. עכשיו אני אסביר עוד שאת יכולה לבוא ויקראו לך סיגל, והעסק שלך עושה את זה ואת זה ואת זה ואת זה. מתוך כל העשייה הזאת אני מביאה אותך להבין איזה נקודה בתוך העסק שלך יכולה להביא אותך לפריצת דרך, קודם כל הכלכלית, כי אם לא תרוויחי בנושא הכלכלה, את לא תרצי לעשות יותר כלום, את תחזבי את עצמך. ברור. ואז את יכולה להגיע לחלום הגדול כשאת כבר מבוססת אליו. אז זה בעצם הפרקטיקה, הנושא של לחוות את הדברים. זה 4 שעות, 4 מפגשים של 4 שעות. ואז הם רוצים לעשות את זה בקבוצה, כי יש המון המון ערך מוסף כשאנחנו כמה... לידע שעובר מאחד לשני, כן. ורעיונות משותפים והכל. גם יש את המקום הזה שהרבה אנשים לא עושים את החיבורים, שאם אני עוסקת בשיווק, ואתה עוסק בצילום, ואת עוסקת במודעות, זה יכול לעשות קונספט מהמם לשמוע את הצד השני. ולייצר קשרים בדרך שממנפים גם את העסק שלך. כן, בפירוש. איך מגיבים אנשים כשאת עושה איתם תהליך? מה הפידבקים שאת מקבלת מהם? קודם כל גיליתי הרבה על עצמי, בזכות הפידבקים האלה, שאני אדם קשוב, שאני יעילה מאוד, וזה ממקום המיקוד שלי, ואני יכולה לדבר איתך על כוס קפה, אבל זה יהיה מאוד שונה אם אנחנו באות לכוס קפה לפני התחלת עבודה. זה תכלס. יצירת התהליכים, מאוד אוהבים שאני... נותנת משימה ובודקת שאת עושה אותה, וחוקרת איתך את העשייה של אותה משימה, ומשפרת לך אותה. זאת אומרת, זה לא שגר ושכח. יש פה ליווי צמוד ובקרה ומחויבות. המון, המון אחריות. אין מצב שאני לא אהיה פנויה ללקוחות שלי, ואני אומרת מראש, אם כתבו לי גם הודעה וצריכים אונליין משהו, אם לא עניתי זה בגלל שאני עסוקה, ותמיד אני אענה. הזמינות, אחד הדברים שאומרים שזה הזמינות, והבנתי גם שהדברים שנראו לי ברור מובן מאליו, הם בכלל לא מובן מאליו לאחרים. המון עסקים באים מתוך המקום שבעצם הם רעיון, והעסק הקטן זה one man show, ובעצם מה לי ולשיווק, מה לי ולמחירות, מה לי ולחשיפה. תנו לי רק להיות הצורף ולהכין את התכשיטים. מה באמת הדברים שהכי תוקעים בעלי עסקים?
מלמנף את העסק שלהם ובאמת להצליח? אני חושבת שקודם כל, אחד הדברים הכי חשובים זה הסבלנות. את מכירה ישראלי עם סבלנות? אני חושבת שאני מביאה אותם להיות סבלנים כלפי עצמם. אוקיי. הסלחנות כלפי עצמם. המקום הזה שאתה בא ויש לך רעיון ואתה רוצה לעשות אותו ואתה מוכשר בו, אז ללכת ולעשות את זה, אם זה מובנה, זה יצליח. אבל אם זה לקפוץ ולדלג על שלבים, זה לא יכול להצליח. אנחנו חייבים לעבור את כל השלבים בדרך. ואז מגיעה האכזבה, זו התקיעות. האכזבה היא, מי יציל אותי? מי יציל אותי? ומתייחסים לעסק כמו רשימת מכולת. אני צריך אתר, אני צריך דף פייסבוק. צריך וחייב. ואז מגיע המצב הכלכלי, השקעתי בכל כך הרבה, אבל מה, לא הגיעו לקוחות. זה בכלל לא נכון. ממש ממש לא נכון. כל דבר צריך להיות בשל אליו. צריך להיות בשל לחשוף את עצמי בפייסבוק. צריך להיות בשל לחשוף את עצמי באינטרנט. צריך להיות בשל לעשות את הבלוג. כל הנושא של האונליין והמהירות שנמצאת בחוץ, היא לא בשביל ה-one man show. היא בשביל אלה עם התקציבים הגדולים. אנחנו בשביל להגיע לתקציב הזה, אנחנו צריכים בדרך את הלקוחות שירצו אותנו. איך את בעצם מביאה אז את הבעל עסק הזה, שלא סובל לשווק? זה לא בפשן שלו, הוא רוצה להתעסק, כמו שאת אומרת, באומנות, ביצירה, ביצור את התכשיטים. איך את מביאה אותו מהמקום שהוא לא סובל את זה, וגם בטוח שהוא לא טוב בזה, והוא לא יצליח, למקום שיניע אותו לפעולה ושהוא יתחיל לפעול? אני מתחילה בדבר הכי פשוט. קודם כל כסף. אם אתה רוצה שמישהו אחר יעשה את זה, המישהו האחר הזה צריך להתפרנס, יש לזה מחיר. Mm-hmm. המחיר הזה הוא מאוד גבוה לעסק עצמאי קטן. ואז אני אומרת שאפשר לעשות פגישה אחת ולנסות ולראות מה התוצאה של פגישה אחת. ואני לוקחת בפגישה הזאת, אני בונה תהליך עם אותו לקוח שהוא לא מחויב עוד לפגוש אותי מחר. זה הוא ירצה לפגוש אותי מחר. אוקיי. ובפגישה הראשונה אני קודם כל שומעת מי הוא, באיזה כלים הוא השתמש עד היום, לאן הוא רוצה להגיע. ואז אני נותנת את ההצעה שלי, ממה להתחיל. וכשאנחנו מתחילים את זה, קודם כל הדבר הראשון שאני מרגישה, זה שמי שיושב מולי מרגיש שלא מדברים איתו באוויר. הדבר השני שאני מרגישה, זה שהסימונים נפלו. לא ידעתי, לא חשבתי, לא הבנתי. זאת אומרת שהוא מתחיל לחשוב אחרת, או כן. להסתכל על הדברים מנקודת מבט אחרת. ממש. ואז יש את המקום של, את לא חייבת לפגוש אותי שוב, את צריכה הזאת של להחליט אם עכשיו אנחנו קובעות את הפגישה הנוספת, או שאנחנו נפרדות כאן, אבל אני נותנת לך מטלות לעצמך, בשביל שתוכלי להמשיך להצליח. זאת אומרת שהיא יוצאת משם כבר עם ערך מוסף, ועם פעולות לבצע כדי להתקדם. כן. אוקיי. Okay. עכשיו יש שני סוגי לקוחות. את אלה שימשיכו לחפש את אור הזרקורים המהירים, ויש את אלה שיגידו, עוד לא עשיתי אז אני לא פוגשת אותך. ויש את אלה שלא יעזבו בלי שקבעו את הפגישה הבאה. אבל כל אחד מהלקוחות האלה, אם אני עוקבת אחריו אחרי שאני סיימתי, לא עוקבת, זאת אומרת, רואה את התנועה אפילו רק בפייסבוק, אני רואה את היישום של מה שנתתי. זאת אומרת שנתתי את הדרך הנכונה, הוא בחר או היא בחרה אם אני אמשיך ללוות אותה, ולפעמים זה נושא של תקציב, שזה מקובל. או שהם בוחרים, אני יודע, אני אעשה לבד. ותמיד תראי, אחרי חצי שנה, מינימום של חצי שנה, שהם מחפשים שמישהו יוביל אותם, כי זה מאוד קשה לבד. מחפשים את העזרה מבחוץ. כן. ואז צריך לדעת לאיזה מקום ללכת. יש הרבה לקוחות שאני יכולה לבוא ולומר, אני יכולה לעזור ב-X דברים, ולתת את המחמאה שעשית, או עשית דרך מדהימה עד היום, ויש לי כאלה, ואני ספציפית אבוא ועזור לך לעלות את המדרגה, שזה מהעסק הקטן לעסק הבינוני כבר. ובשביל לעלות את המדרגה הזאת, הוא לא רואה שהוא שם,
את זה אני יכולה מבחוץ לראות. ואני עוזרת, אני פשוט עוזרת להעלות את המדרגה הזאת, ולעשות את הדרך לעסק הבינוני כבר. מה השלב שאת הכי אוהבת והכי מחוברת אליו בתהליך כזה? את יודעת, הרי כל אחד מאיתנו בעבודה שלו, אם אנחנו מסתכלים עליה כתהליך, יש שלבים שאנחנו אוהבים יותר ושלבים שאנחנו אוהבים פחות. אוי, לגלות לך. כן. השלב שאני הכי אוהבת זה העשייה הפרונטלית. זה הפגישות הפרונטליות. זה להתחבר לתוכן. זה לראות את האסימון נופל בשנייה משורה שאת כותבת. ולהוציא ממני את הידע הזה. אני הכי אוהבת לתת ולתת ולתת. והחלק שאני הכי לא אוהבת, שמחזירים אותי למחשב, ולהתחיל למלות את הכל, את כל התכנים, ותשלחי לי הצעה ותעשי לי את זה. חלק האדמיניסטרטיבי יותר, של הכתיבה וה... הכתיבה. אוקיי. אדמיניסטרציה אני מעולה, אבל הכתיבה. הכתיבה מאוד... אם זה היה כתיבה במחברת, וכמו שאת מכירה אותי, קולגה שלי... כמו של פעם. אני ממלא מחברות. אבל הכל מתוקתק ומתויק, אין לי בעיה. אבל הקטע של לחזור למחשב ולהתחיל לכתוב לך את המיילים ולנסח לך את הנקודה הנכונה, שזה גם פחות, פחות אהוב עליי. אני יותר אוהבת את הבחוץ. מאוד נהנית לראות את העשייה בחוץ. ובגלל זה אני עושה הרבה דברים גם התנדבותיים. אני מאוד נהנית... מה את עושה במסגרת התנדבות? אני אספר לך אחרי שנשמע שיר. כן. אז בבקשה. שאת חושבת
צהריים טובים. צהריים טובים, אנחנו ממשיכים. בתוכנית הפודיום איתי עם סיגל שי, בעלים של שיווקית, והיום קולגה שלי וחברה, קרן מראיינת אותי. צהריים טובים. צהריים טובים. אז מה הסיבה שבחר דווקא את השיר המאמם הזה? קודם כל זה שיר שמאוד מאוד מזוהה איתי. אני לפני 4.5 שנים התגרשתי, ואחד התחביבים ואחד הדברים שאני הכי אוהבת בעולם זה לרקוד ולשיר. אבל אני מזייפת, אבל לא נורא. יש קצת קריוקי. במקלחת. לא, לא במקלחת, ממש לוקחת מיקרופון. והשיר הזה, המילים שלו, הנושא של לעשות את רק מה שאת אוהבת, אני ממש חושבת שביום שהחלטתי על גירושיי, אני עושה רק מה שאני אוהבת. ותמיד השתדלתי שהילדים שלי יעשו רק מה שהם אוהבים, אבל עכשיו אני גם דואגת לעצמי לעשות רק מה שאני אוהבת. עצמאית עד הסוף. כן. אז אנחנו חוזרים להתנדבות. איזה פרויקטים את עושה בהתנדבות נכון להיום? אחד הדברים זה שהחברים האישיים שלי, גם בבילוי של יום שישי או שבת, מקבלים טיפ אחד או שניים בשביל העזרה של עצמם, לקדם את עצמם. הדבר השני שאני עושה, זה אני מתנדבת בעמותת פרויקט עסקית. אני אחת מחמש בנות, שחברה שהכרתי דרך קבוצת פייסבוק. לפני שנתיים וחצי, שלוש, שכרנו בקבוצת הפייסבוק, והיא כתבה שיש לה רעיון. ואמרתי לה, אהבתי את האנרגיה של אותה בחורה, עד היום אני אוהבת את האנרגיה, זה לא בעבר, ואמרתי לה שמה שהיא לא עושה, אני אשמח לשמוע ולהיות לידה. ובאמת היא עשתה פגישת צוות של כל אנשים שהסכימו להתנדב לפרויקט. היינו 10 או 8 נשים. כוח נשי. כן. והפרויקט היא הציגה אותו כרעיון של ליווי נשים עצמאיות להצלחת העסק. ואז אמרתי שאני מאוד מעוניינת, והדרך שעברנו, אני כבר אסביר, כאילו את הדרך שעברנו, בינתיים עזבו, פרשו המון נשים, כי זה באמת עוד עסק. טוב, זה, אני. כן, זה עוד עסק. ונשארנו מהבסיס 4, כשצירפנו עוד אחת מדהימה במאי שנה שעברה. אפריל או מאי שנה שעברה, ועכשיו מצטרפת עוד אחת חדשה לכוח. ואז בעצם מה זה דורש ממני ומה הרגשתי, זה המקום של הלתת. אני מאוד אוהבת לתת, ונתתי הרבה בחיי, לא בתחום דווקא עיסוקי, אלא בחיי הפרטיים. והקמנו מערך מדהים, פרויקט מדהים, שהיום הוא עמותת פרויקט עסקית. הקודקוד זה בחדרה. בעצם כל בעלת עסק יכולה להצטרף? כל בעלת עסק בארץ יכולה להצטרף. Okay. יש קבוצת פייסבוק שמונה היום 3,300 נשים או 3,400 נשים. מכובד. מאוד. עם מטלה שבועית, עם ממש חממה לנשים עצמאיות. כשזה מלווה בכנס אחת לחודש, בסדנת בוקר אחת לחודש, עם נושאים, התוכנית השנתית, שהיא בעצם שנה של מאוקטובר עד יוני, היא בעצם עם נושא לאותו חודש, כשאנחנו נותנות את התכנים סביב הנושא, שנושא השיווק מן הסתם הוא 3 חודשים. כן. זה כיף לא נורמלי, הכרתי נשים מדהימות, נחשפתי לעסקים מהממים, שאחת הסיבות שפתחתי את תוכנית הרדיו הזאת ולקחתי אותה, זה לחשוף אותן. המון לא יודעים עליהם, ויש להם יכולות ורעיונות מאוד מאוד יפים. זה האתגר המיוחד של עסקים קטנים. וגם התוכנית רדיו, כשהחלטתי לקחת אותה, זה מתוך המקום לתת להם במה, שישמעו אותם, שכמובן את זה אני עכשיו גם כן נמנף לעוד מקום.
והפרויקט הזה הוא פשוט חממה, מתוך המקום שקודם כל לא להיות לבד. אישה עצמאית היא המון לבד. נכון. ומתוך המקום שהם קבוצת נטוורקינג יש לנו, של קבוצת בוקר, קבוצת ערב. השנה הבאתי את זה לרעננה. הבאתי את הפרויקט לעוד זרוע, להתקדם יותר למרכז לרעננה. ואנחנו לאט לאט גם אוספות שם נשים עצמאיות, זה בויצו רעננה. כשבמקביל נחשפתי לאישה מדהימה אחרת, ברעננה עצמה, וישבה איתי לפגישה שאני אעזור לה על תוכן לאיזשהו אירוע, ונדלקה על היכולות ועל הידע שלי, ואני כבר חודשיים איתה, כשהייתי יום ראשון הזה, הרמנו פרויקט של מטעם מועצת נשות רעננה, עם פרויקט התנדבותי שיהיה עד סוף דצמבר, וזה עוד אחד מההתנדבויות שלי. את הרבה מתנדבת, מתי יש לך זמן בעצם להשקיע בעסק שלך? אני מנווטת בין הדברים בצורה של ניהול זמן נכון. אוקיי. אני מנהלת את הזמן של מתי זה, מתי זה, ומחלקת את הזמן בין כל הדברים האלה. אבל זה חלק מה... אני לא יודעת איך להסביר את זה, זה פשוט חלק ממני. מה-DNA שלך. מה-DNA שלי. הלתת ולתת ולתת. את יודעת כמה זמן לקח ללמד אותי לקחת כסף, לא כסחירה? זה משהו שלא ידעתי בכלל, לבקש כסף. זה היה ברור לי שאני נותנת. לא הטריד אותי אפילו. וכשאת פוגשת כיום נשים בעלות עסקים שיש להם את אותו הקושי לבקש כסף. וואו. איך את עובדת איתם על זה? אני עובדת מאוד טוב על זה, כי זה עוד פעם, זה בא מתוך הניסיון שלך. נכון. זה הכי קל. הכי קל. ולא דווקא נשים, גם גברים. יש חבר שאני עובדת איתו מאוד צמוד, אנחנו עושים המון דברים ביחד, המון מיזמים ודברים ביחד. הוא בא מתחום אחר בכלל. ואני חושבת שגרמתי לו בהתחלה על האי-נעימות שהוא לא יספר לי שהוא פגש וישב לפגישה ולא לקח כסף, אז מזה הוא התחיל לקחת את הכסף. מצוין, כל עוד זה קרה. כן. היום הוא נמצא במקום אחר ועושה דברים מהממים, ואנחנו עדיין עובדים ביחד. אבל כן, אני חושבת שהכי קל לך ללמד, או להשאיר, או לחדד את המקום של דברים שחווית, וגם במישור האישי. כשאת היית שם. וזה לא זר לך. ממש. נכון. אני יכולה לקחת את זה למישור האישי של המקום של... אני הייתי ילדה לא קלה. ממש לא קלה. והיום ממרום גילי לתרגם מה זה לא קלה, זה הייתי אומרת את מה שאני חושבת. לא היה לי את הנושא של דרגות והיררכיה, ואתה מעליי ואני תלמידה וצריכה להיות מתחת. ולכן קראו לי, כאילו, היו נותנים לי ציון בהתנהגות נמוך, כי הייתי אומרת את שלי. וכשביתי הגיעה למערכת החינוך, היה לי מאוד קל לקחת את המורה ולהסביר לה שהיא לא באה מהמקום להתחצף. היא פשוט רואה אותה שווה, היא רואה את עצמה שווה אלייך, והיא רוצה לומר את מה שיש לה. אז נכון שצריכים ללמד איך לומר, נכון. ועל זה אני עובדת, ויש שיפור אדיר. אבל המקום הזה של לבוא ולקרוא לך חוצפנית, או התנהגות לא הולמת, זה לא נכון. היא פשוט שונה. היא לא יכולה להבין מהמקום של... היא לא רואה, היא רואה אותך בגובה העיניים. זה, טוב, זה תמיד עניין של נקודות מבט. נכון. בסופו של דבר. אבל זה דברים שנחשפתי להם בחיי, ועוד פעם, גם במישור האישי וגם במישור העסקי, אני תמיד יודעת שמתוך ניסיוני, אני יכולה להעביר לך את הכלים הכי טובים שיש. כי חוויתי את זה, הייתי שם. ואז את פשוט מזדהה, כי את מרגישה שמבינים אותך. יש לי הרבה דוגמאות, את יודעת, מהחיים האישיים בכלל. תני לנו איזה דוגמה ככה, ג'וסי. ג'וסי? כן. לא כל כך ג'וסי, אני אתחיל בדוגמה לא ג'וסית. את רוצה ג'וסית? כן. טוב, בסדר. אני גרושה. שזה חלק מחיי, זה עוד עיסוק, זה עוד תחביב. יש את המקום הזה שאומרים לצאת לדייטים, להכיר. ניסיתי. לא נחוויתי
כי אני מבינה שלהכיר אותי זה באמת ערך מוסף למי שיכיר אותי, וזה תבונות שהגעתי אליהם מזה שלא נפרדים. תמיד אפשר להישאר איתך בקשר, אפשר להיות איתך בקשר גם כאן, ועוד פעם מחוכמת החיים ומהניסיון ותהייה. ואז הגעתי לתבונה כזאת שאני לא מתאימה לדייט. לא מתאימה. אז למה כן? רגע, אני אגיד לך קודם למה. אני לא מתאימה לדייט מכמה מובנים. אחד, שאני ישרה מאוד, וקשה למצוא אנשים ישרים בחוץ בעולם הגרושים גרושות. יש כולם, לכולם יש מחשופים, מחסומים, לא מחשופים, סליחה. גם מחשופים. כן, מחסומים ומשחקים. של את זה לא אומרים בהתחלה, ואת זה אומרים לך, כך אני מאוד מאוד אמיתית וישרה. הדבר השני, שחזותית, זה כנראה משהו שמאוד רוצים להכיר, ואז בכלל לא שומעים מה יש לך בקופסה. ואני אישה של מילים, ואישה של תובנות, ואני מאוד אוהבת לדבר, ואוהבת לשמוע, ולהחכים, אז אני צריכה את הגירוי אינטלקטואלי, וזה בדייט אם את לא מגלה, בדייט בחוץ. ואז המסקנה שהגעתי, שמי שיקיר אותי, ומי שיהיה לצידי, זה אדם שיקיר אותי לאורך זמן, אם זה בעבודה, ואם זה בקהילה שאנחנו חברים שיוצאים ביחד ועושים ביחד דברים. זה מישהו שיקיר אותי לאורך זמן, ויראה את המקום של גם עם הילדים, וגם אחד בעבודה, וגם אחת בהתנהלות יומיומית, מתוך חברות, תצמח זוגיות. טוב, צריך לתת לו צ'אנס כדי שהוא יהיה שם לאורך זמן. אני עובדת על זה. אני עובדת על זה. אני יודעת שאני חותכת מהר וקצר, אבל אני לא אוהבת לבזבז זמן בחיי. חיים פעם אחת. אם אנחנו חוזרים לעניין של הייעוץ והיכולת באמת לתת עצות וטיפים, אישה בונה, גם במשור הזוגי, אישה בונה מאוד. אין מישהו שלא היה לצידי והיום לא נמצא במקום אחר. רק מטיפים שנתתי בהיכרות. אם נניח יש לך חברה שמתלבטת אם לעשות את הצעד ולהיות עצמאית גם בחיים האישיים, שזה אומר להיפרד מבין הזוג ולפרק בעצם משפחה, ואת יודעת שרע לה בבית, והיא לא מממשת את עצמה, והיא מוותרת לעצמה, אני ויתרה על החיים בעצם, במקום הזה. תראה, אני קודם כל, כמה דברים אני אומרת לה. קודם כל, אני רוצה לומר לך שנתקלתי בזה, והבאתי לפחות 4 חברות למקום של להעריך את מה שיש להם בבית, כי יש שם משהו טוב. אני לא האישה שתמליץ להתגרש. אני התגרשתי מתוך חילוצים שלי והחלטות שלי בחיים. אני עשיתי את הכל לשמור על הקן המשפחתי שלי, ואני לא אכניס את זה פה, כאילו, את הנושא האישי. אבל מישהי שאני רואה שהיא שמה חומה, אני אשאל מה הסיבות. לפעמים זה סיבות כלכליות, לפעמים זה סיבות של פחד. אני אמליץ לה למצוא את הפתרון, לא חייב גירושים. אם זה כוח עזר בחוץ, אם זה טיפול אישי לעצמה, להעצים את עצמה ולקבל את הכוח של מי. אני לא ממליצה להישאר איפה שלא טוב, אלא לעשות את רק מה שאנחנו אוהבים ואיך שאנחנו אוהבים. אני כן ממליצה להקשיב לצד השני ולמצוא את התבונה, כי המון אנשים חושבים שמבינים שהם לא אומרים את הדברים. הוא יכול לחשוב שהוא לא צריך לחשוב. את צריכה לומר לו. נכון. אין טלפתיה בזוגיות. ואנשים מתנהלים 3 שנים ו4 שנים של זוגיות, או ניסויים ש... מה, הוא לא מבין? מה, הוא לא מבין? הוא לא יכול להבין. הוא זה הוא, ואת זו את. אז אני לא מלא שיגיד, בואי תתגרשי. נשמע שאת יכולה לקחת גם את המקום של המישור של הזוגיות והיחסים. מאוד. ולפתח אותו ולהעצים אנשים דרך המקום הזה. מאוד. אני יודעת שאני נתתי המון פתרונות. יש הרבה זוגות שנמצאים עד היום בזוגיות בזכותי. כי מצאתי להם את המקום הנכון של להבין את הצד השני. אבל
אנשים לצערי, ואני אקח את זה למקום אחר לגמרי, הם כואב להם הראש, הם לא יקחו אקמול, הם יחכו שיעבור כאב הראש, ויסבלו אותו אפילו 24 שעות. ויש אקמול בחוץ, וזה רק העשייה, כמו בעסק. זה לעשות. והלעשות זה אומר לקחת אחריות. והלקחת אחריות זה לעבוד על עצמי, שאני אחראית על המקום הזה. אני לקחתי אחריות על 3 ילדים, שאני מגדלת לבד, ואני יודעת שאני שם. ומתי את מרגישה שאת שם? כשהם עברו את גיל 12, והם עדיין פונים אלייך. נכון. ואת לא אוויר. גיל ההתבגרות. כן. הם עדיין סופרים אותך. את עדיין משמעותית להם, והם עדיין זקוקים לך. אבל גם שם צריך לדעת איפה לשחרר. נכון. ואני, הבן שלי, תראי, יש לי בן בן 23, שתמיד, אמא, אני צריך אותך. את יודעת, אני אתן עוד יותר. אני קיבלתי השנה מחמאה מאוד גדולה, שאני אמא מאפשרת, שלא ניסיתי לשנות אותם, ונתתי להם להיות הם. זה מה שהם אמרו? כן. וזה מחמאה מאוד מאוד גדולה בשבילי. נכון. ואני יודעת שכל אחד מהם יגיע ליעדו כהוא רוצה, ולא כהוא צריך. שנאת חיי, המילה הזאת, צריך. וגם בעסק. גם בעסק. זה מה אני רוצה, לאן אני רוצה להגיע, ואיך אני עוזרת לכולם להגיע למקום שלהם. ולא מה אני חייבת או מה אני צריכה לעשות. כן. אני עושה בסדנה המון מהמקום של להעצים את המקום שאתה מכיר ויודע, ואז הרבה יותר קל, כי אתה לא מאכזב את עצמך, ויש תוצאות גם בבנק וגם בעשייה. זה מאוד מאוד חשוב. וגם המקום הזה של הכנס, לעמוד ולהרצות מול קבוצות של אנשים, ולהביא אותם בשעה וחצי לתבונה שיש מה לעשות פה, וללכת ולעשות. כאילו, ניצחון של כנס מבחינתי, הוא הניצחון שהלכתי הביתה ועשיתי. אפילו אם לא פניתי אלייך למשפח השיווקי של סדנה או ליווי או משהו אחר, שלפעמים שוב, זה הצד הכלכלי, נקודה. אבל הלכתי הביתה מהכנס הזה ועשיתי, זאת אומרת שנתתי לך את הערך המוסף. וזה הייעוד שלי. תגידי, אבל בתחילת הדרך בטח היו אנשים סביבך שאמרו, אין סיכוי, זה לא יצליח, זה לא יעבוד, יש עוד כל כך הרבה כמוך. שמעתי שקוראים להם רעלנים. נכון. הנשמות הטובות והתאורות או הרעלנים. אני איך יכולה... התמודדת עם זה? ההתמודדות הראשונה הייתה, זה מי יכול להוציא ממני את זה. אני לבד לא הצלחתי, חזרתי כל פעם לאותה נקודה. ובאמת, מפגישה מדהימה של הרצאה ששמעתי, נוצר חיבור מדהים, שעברתי סדנה מהממת, שהוציאה ממני בדיוק את הנקודה שהרעל נכנס אליי, כי זה מהפך שקרה לי, אני אף פעם לא הייתי מקשיבה לסביבה, ובאמת, מאותו רגע, ששחררתי לעצמי בסך הכל את הנקודה הזאת, המשכתי הלאה בפנייה למישהו רעלן מבחינתי, של עד מועד זה וזה, אנחנו מדברים על הכל חוץ מזה. זאת אומרת שהצבת איזשהו גבול שם במקום הזה. הצבתי גבול, ואני יכולה לומר לך שגם בחיי האישיים הצבתי גבול, שהיום יש סביבי אנשים רק של דו סטרי. אין יותר נתינה. מה שאני עשיתי בעברי, נתינה אינסופית. אינסופית ברמה, אני מדברת על חברויות, נתינה אינסופית אני אתן בצד המקצועי. אני מאוד מאוד נהנית לראות את זה, ולסביבה האישית שלי, שצמצמתי את כל המעגל, את כל האנשים של לקחת ולקחת ולקחת ולקחת. שואבי אנרגיה. כן, את כל שואבי האנרגיה. כי אני חייבת את האנרגיה הזאת לילדים שלי. איך הילדים באמת מגיבים למה שאת עושה? במישור העסקי? קודם כל זה נורא כיף לראות מהמקום הבוגר שלהם של אם מה שלא תעשי אנחנו מאמינים בך. הם המעריצים שלי. הבת הקטנה שלי משחקת בלהיות אימא. אז כל הכרטיסי ביקור שלי וכל התוכן שלי נמצא בחדר המשחקים שלה. היא אפילו רוצה להתלבש כמו אימא. ו...
הם מאוד מאוד עוזרים. אם זה הגדולים, אימא במה אפשר לעזור, אם זה הקטנה של אני אתנהג יפה בשביל שתוכלי לצאת. זאת אומרת שהם מעורבים ומתעניינים. מאוד מאוד. יש, את יודעת, עליות וירידות, כי לפעמים יש תקופה של חודש ימים שאין לה חמצן, כשאת מרימה איזה פרויקט גדול. אבל אני מכינה אותם מראש, אני לא מפתיעה אותם. אני מכינה מראש ושואלת איפה אתם צריכים אותי בחודש הזה, ומתפנה בשבילהם במקומות האלה. וזהו. איך מגיעים אלייך? קודם כל יש לי כרטיס פייסבוק עסקי, שיווקית, שיווק במיקור חוץ. תוכנית כאן ברדיו, רדיו הפודיום. והטלפון שלי 054-314-1915. והמקום הנוסף זה פרויקט עסקית, עמותת פרויקט עסקית. אני נמצאת שם, ובמועצת נשים רעננה, גם שם אני נמצאת. בקיצור, את נמצאת all over. כן, כן, אני נמצאת בהרבה מקומות. ואני מחכה, את יודעת, חוץ מהעסק, שאיזה נסיך ימצא אותי. צריך לעשות משהו כדי שהוא ימצא אותך. זהו. סיגלי, היה לי כיף. כן? לקלף עוד כמה שכבות. להכיר עוד משהו. ולהכיר עוד משהו. תמיד יש עוד הפתעה, עוד איזה גילוי, משהו מעניין. היה לי גם כיף. עבר לי הזמן, טס. וקודם כל אני רוצה להגיד לך תודה רבה שישבת פה איתי. אני יודעת שיכולתי לדבר לבד, אבל זה לא היה אותו דבר. זה כיף עם עוד מישהו לדבר אליו. וזהו, ואני אגיד צהריים טובים ותודה לכל המאזינים. ושכולנו נצליח ונגשים את חלומותינו. ושנעבור לשיר הבא שגם בחרתי, שחר סינה. אומרים שאני משדרת הרבה חוזק בחוץ כשמכירים אותי, אחת הסיבות שאני סטנד דייטים. ובעצם אני חמה מבפנים. אז שחר סינה של מירי מסיקה, זמרת שאני מאוד מאוד אוהבת. מדהימה. אישה חזקה. כן, בבקשה. צהריים טובים. מציאות השבורה לקחה אותך רחוק, הרבה ימים של בכי, מעט ימים של צחוק, תמונות ילדות של קיץ תלויות לה על הקיר, מדהים כמה חיוך יכול אלוהים לא יעזור, כלום כבר לא ישבור אותי, כלום כבר לא ישבור. ואישה אחת אמרה לה, אבל היא לא הבינה, את לא אישה לדעת, אישה חסינה. לא מוסבר, היא פזרה הרבה שקרים אבל לא את השיער, עם צרידות כזאת כהה גם בצחוק הכי בהיר, מדהים איך שכוח יכול להיות שביר.
לא חשפה בפניו את הקלפים, רק בחושך הסודות שלה הפכו להיות שקופים. הוא ראה אותה עמוק, דם בלי לדבר. מדהים כמה שתיקה יכולה לספר.